היה כשהיינו ברמלה, היינו יוצאים שבתות לרמלה, אברכים, בחורים מהישיבה, ושם לנסות להשפיע. ודיברנו פעם על פרשת תולדות, שהייתי, וזה שישב לידי בבית כנסת קראת התורה, אמר, שמע, אתם בחורי ישיבה אין לכם שאלות, אבל הילדים שלי למשל, אני לא יודע להסביר את הפרשה הזאת, שיעקב הכל שקר, שקרן, תחמן, זה הדימוי שיש גם לבני תורה, לבני נשים למיניהם. בצבא לפעמים זה בולט, הם תמיד תחמנים, מרוב זה שהם לומדים עם האצבע ותמיד מפולפלים, הם יודעים תמיד להסתדר בצורה עקומה, זה לא ישר. איך אפרה לפומם, כל מיני משכילים למיניהם, יוסי שרידים, הם אמרו, דווקא אפשר להתחבר ליצחק, שאהב את עשיו, איש מעשי, לא תחמן, עם נשים, יותר בוטה, גס, אבל אפשר, אבל פחות תחמן, פחות התמימות הזאת, שזה מכסה לפעמים, זה כיסוי לפעמים, להרבה ערמומיות, והוא יושב אוהלים, כאילו לומד, אבל בעצם כולו שקרים בערמומי. ובעצם אם נתבונן, אנחנו מנציחים את המושג הזה של שקר, כי אדם שהוא תמיד חכם יודע טוב לשקר. המידה שאנחנו לומדים היום זה מעמידו על האמת, שתמיד חכם שרוצה לזכות לתורה צריך להיות אדם אמיתי. וראיתי עכשיו מאמר תורני שאמר, הנה, כלומר תנך בגובה העיניים, שמישהי כתבה, תראו את יעקב, הוא התחיל ברמאות, זה התחיל בקטן, מרוב זה שהוא מאמין שהאמת איתו, הוא מכר את הבכורה, קנה את הבכורה בנזיד עדשים, זה לא, זה לנצל מציאות, הוא ידע באמת מה זו הבכורה, וזה לא ישר, ותראה אחרי זה, הוא המשיך בחוסר ישרות, דברים שנראים לנו, כלומר כל המציאות הזאת שהוא שם את ה... הוא התחפש כעשיו ורימה את אבא שלו, שלא יצפה, שלא ירמו אותו, הפוך, אם נברתי תבר חלילה, ויגידו שירמו אותו מהאישה, ירמו אותו, יחליף את מזכורתו 10 מונים, זה ברור, רמאות מולידה רמאות, ומסקנה, מסקנת אותה מלומדת, כך היא פרסמה, מסקנתה, בואו נהיה ישרים, בואו לא כמו אף אחד לפומם, מכיוון לדברים האלה, מכיוון שהכל הפוך, ובואו נלמד למה. לכאורה גם יש בחזל התייחסות לדברים האלה, חזל אומרים גם שאליה אמרה, מה אתם חושבים שאני תחמנית רמאית, היא לא עשתה אותו דבר עם עשיו, אז לכאורה חזל גם נותנים לנו להבין שאולי יש פה איזושהי בעיה עם התחמנות במרכאות של יעקב אבינו, עם הרמאות, אולי רמאות מולידה רמאות. הנה גם חזל מבקרים את הדבר הזה, וכמובן ההפך הגמור, אנחנו מאמינים שאמת זה משהו הרבה יותר עמוק ממה אמרתי עכשיו. הפוך, אמת שטחית וידועה זה אפילו לא אמת, אדם שהיא שווה שעץ זה עץ, זה שבועת שווא, זה אמת,
זה אמת, אבל זה אמת כל כך רדודה, גלויה, מה שגלוי זה, זה לא, לא ראוי להגיד על זה אמת. הדברים האמיתיים באמת, הם דברים שאנשים לא יודעים, הם נעלמים. ואז אפשר לגלות אמת, וזה אמת לאמיתה, אמת פנימית. זה הכוונה כשאנחנו מדברים על אמת. אנחנו יכולים לשקר המון, וזה עדיין אמת. אדם ילך לחתונה, וישאלו אם הקלה נאה, הוא ישיר בדביקות קלה נאה וחסודה, למרות שהיא מכוערת, הוא אדם אמיתי, ואחרי זה ילך, אחרי החתונה, לנחם אבל, והוא יגיד דברים שהם מוגלים ומיופים, והוא אדם אמיתי. אני הולך עכשיו עוד מעט אחרי השיחה לעשות משהו שהוא חסד גמור, שקר, אבל זה אמת לאמיתה, זה אמת לאמיתה מכיוון שזה יביא שלום. מעשה שאני מאוד אתגאה בזה, אם אני אעשה את זה, זה התוכנית כבר, אבל זה שקר, אבל זה שקר מצוין, זה הולך וזה יעשה הרבה שלום, זה שקר שאף אחד לא ידע, רק זה אמת, אמת לאמיתה, כי אני יודע מה המגמה ומה המטרה, ואני אגיד את האמת, אז אמרת האמת, זה שקר גמור, אתה כולך תככים, ואנחנו יודעים שתמידי חכמים משקרים, המון, אחרי זה הוא בא, אהרון הכהן, אחרי שהוא רקד בחתונה ושיקר, קלה נאה וחסודה, זה לא נכון, אחרי זה הוא הולך הלאה, ואומר למישהו, אתה יודע, הוא רוצה להיות חבר שלך, אהרון הכהן, כולו שקר, הוא אמר לי, הכל שקר, אבל הכל אמת לאמיתה, ותמיד חכם משקר מפני צניעות. הוא לא יגיד שישאלו אותו על דברים בצנאה, הוא ישקר, וזה בסדר גמור. ישאלו אותו על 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 בעל אכסניה, הוא ישקר, כי הוא יודע שאם הוא יגיד שהוא עכשיו יתארח אצל מישהו, והמישהו הזה עירך אותו כמו וקיבל אותו בספר פנים יפות, ואז יקבצו עליו בני אדם שאינם מוגנים, וזה מציאות של שקר שמישהו ינצל, זה עורך, זה מערך מצוין, ומישהו, אדם לא הגון, ינצל את האמת הזאת שהוא אדם הגון, שהוא אדם שיודע לערך וינצל אותו, זה שקר, ולא ניתן. ואדם ישאל, גמרת את השס, והוא גמר את השס, אבל הענבה, אז הוא לא יגיד את האמת, הוא כולו אמת. האמת שלנו היא אמת הרבה יותר עמוקה מהרבדים השטחיים. כשיעקב אבינו קנה את הבכורה והוציא את זה מנסב, זה הכל אמת לאמיתה. כשהוא אמר אנוכי עשב, אז הוא לא שיקר. וחזל מה שהם אמרו בדקות שלהם, שבכל זאת אם אתה הוצאת מהפה דברים לא אמיתיים והיית צריך להתחפש, אז זה היה כולו אמת, אבל מכיוון שזה לא מכיוון שלא היה גילוי חיצוני לאמת הזאת, אז ייתכן שמידה כנגד מידה אתה גם תהיה מסובב. זה מהדקות, זה ברור שאם יעקב יכול לעשות את זה עוד פעם, היה עושה את זה עוד פעם. הוא אמר אנוכי, אבל עשיו הוא הבחור, באמת מה זה? זה רמאות. הדברים כאלה מכניסים אנשים בצוע. לא יכול להגיד, לא, שיקרתי. כוונה, אבל אי אפשר. זה נקרא מרמה, רמאות. זה מכניסים בצוע, השופט יצחק עליך, כי אתה אמרת אנוכי, עשיו. אז למה חזל עשו את זה? הם אמרו שיהיה לך רגישות. ברור שאתה מצוין. זה שאתה אומר שאתה עשיו, זה מה שצריך לעשות, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, גם ברוך יהיה, זו האמת הכי גדולה. ורק צריך לעשות את זה בזהירות, כי כל פעם שנוגעים במשהו לא ישר, אז בסוף זה יכול להשפיע. ויש לזה מחיר, אבל ברור שזה לא קשור לאמת בשקר. אנחנו מאמינים שיש אמת לאמיתה. אנחנו מאמינים שהאמת היא הרבה יותר עמוקה, וכשאנחנו מדברים בלימוד, וזה מה שקשור עכשיו לך ולחברות שלך, מעמידו על האמת,
אתה רוצה לקנות תורה, תהיו אמיתיים. זה לא קשור לזה שאתה אומר לו בפנים מה אתה חושב עליו, זה לא קשור לזה, לא קשור לאמת. אמת זה משהו אחר. ונלמד איך הרב ויינברג באש התורה, איך הוא הבין את המידה הזאת. וכאן הוא מתקיף התקפה לא נעימה את כולנו. אומר שכולנו בורחים מהאמת. כולנו מנסים להיות פלורליסטים ולהגיד שיש הרבה אמיתיות, ועל ידי זה אנחנו מחפפים את האמת שלנו, ואנחנו משקרים ואומרים, וכל אחד האמת שלו, משפטים שאין להם שום הבנה, מה זה כל אחד והאמת שלו. למרות שאנשים מאוד משכילים אומרים את המשפטים האלה, הם מגוחכים. אם יש אמת, מכיוון שיש אמת, אז אין כל אחד והאמת שלו. ומכיוון שיש אמת, אז אדם שאומר שאיש באמונתו יחיה, וכל אחד ואין אמת אבסולוטית, הוא באמת משקר. זה השקר הכי גדול, זה השקר של הדור, זה השקר שלא נותן לאנשים לחשוב. כי למה לחשוב? בסוף יש הרבה אמיתיות, בסוף בין כל לא נגיע לחקר האמת. ואומר הרב ויינברג כך באש התורה, חלק ניכר מן החברה המערבית חי כיום בתוך בועה, אשליה. אנשים רוצים לברוח אל תוך עולם דמיוני של סרט, חוויות וירטואליות, ממוחשבות. הוא לא חי חיים אמיתיים. לא היית מעדיף לראות שקיעה מהממת על שפת הים מאשר לצפות בה ממסך? לא היית בוחר לחוש בהתרגשות מהרפתקה אמיתית מאשר חיקוי עלוב בפארקים למיניהם? לא היית מעדיפה לצמוח, להתעלות אל ליבו של כל אדם מתגנב את התחושה שיש משהו באמת נפלא, מרגש, עוצר נשימה? אז למה אנשים אומללים? כי הם לא חיים במציאות. אדם יכול לברוא עולם וירטואלי, לברוא לעצמו עולם שלם שאין בינו לבין המציאות ולא כלום. יכול ליצור את האשליה שהוא פועל נכון במציאות ומרמה את עצמו. מעמידו על האמת זה דרך בקניין תורה. אל תעביר את החיים באשליה, חזור על האמת. יש אמת, חפש אותה. רבים אנשים שלא מטרידים את עצמם, אין לי כוח לברר מה האמת. זה לא מחוסר רצון ולא מחוסר יכולת, הם לא מאמינים שיש אמת. כל אחד באמת שלו, מצטטים, מבלי לבדוק את מידת ההיגיון שבמשפט. אם אין אמת מוחלטת, אז איך יש מוסר? אז איך יש כללי חיים? מה אתה מצפה מהבן שלך? אם אין אמת, אז תן לו הכל. מי קובע מה טוב, מה רע? התפיסה שאין אמת מוחלטת חדרה עמוק לתודעה, שאנשים חוששים לדון, כי אתה אולי תשטוף לי את המוח, אין לי כלים לבחון, אני מפחד מהאמת שלך, כי אני באמת אף פעם לא אוכל לדעת מה האמת ומה לא. היו אנשים שחתכו, כלומר פה בישיבה החבר'ה מאוד טובים, בסוף גם אחרי 3 שנים חזרו, מותר להם, אנחנו לא באים בטענות, רק יש בחור אחד שהוא אברך היום, מאוד רציני. הוא בסוף שיעור א' למד מצוין, סדר ערב, 10:30, יצא מבית מדרש, 7:00, הוא טלפן לכמה חברים שזהו, הוא יצא להתגייס, והוא החליט שזה מה שהוא רוצה, זכותו. אבל למה לא דיברת? לא דיבר עם אף אחד, לא. אמר, לא רציתי שאף אחד ישטוף לי את המוח. כלומר, היה לי את האמת שלי, ואני פחדתי. אני אתחיל לדבר עם אנשים, כל הרבנים יעשו עליי עליהום. זכותו להתקייש, אבל חובתו, דבר. מה אתה מפחד? אתה מפחד להתאמת עם אמת? אתה מפחד, תהיה חזק באמת שלך, אם אתה משוכנע. אבל בעצם אתה אומר, אין אמת מוחלטת. הוא יגיד, כי הוא רב, אז הוא חייב להגיד כך וכך. מישהו אחר יגיד לי אחרת. אין בסוף איזשהו אמת, מפחד מהאמת, כופר באמת, אין אמת.
כל אחד עם אמת היא לא, אמת היא יחסית. כשאדם חי בעולם משלו, אומרים שהוא משוגע. עלינו להילחם בשיגעון הזה שדבק בנו, שכל אחד עם האמת שלו, זה עולם משוגע. צריכים לרחוש ביטחון, להבין שהאמת קיימת, ניתן למצוא אותה, זוהי נקודת הפתיחה בדרך אל המציאות, ולא להיות בעולם וירטואלי, עולם דמיוני, ולא לפחד להתאמת ולהאמין בביטחון שיש אמת לאמיתה, יש משהו פנימי אלוקים, וכשאדם מגיע לאמת של האלוקות, אז זה מחייף א' ב' ג', והוא לא מפחד, וזה מחייף גם את השני, והוא לא מפחד להגיד למישהו אחר, תניח תפילין. מה שאני שירתי עם חילונים, ותפסתי חבדניק לקראת סוף השירות שלי, ואמר, כלומר הייתי לבד, דתי יחיד כזה, ואמר, תגידי, כמה אנשים דאגת שהם יניחו תפילין? אמרתי, אני לא חבדניק כמוך, אני לא... אמר, למה לא? והוא צודק, יש לנו את הוויכוח שלנו עם חבד, שלא צריכים לעמוד ברחוב ולדחוף לאנשים תפילין, זה קצת מוזיל את הדבר, אבל מצד שני, בקיצוניות ההפוכה, שזהו, אתה מניח תפילין לעצמך, אין לך שום עניין חלילה שהוא יניח תפילין, ואין לך, יש לך אמת, תלחם, ואמת חשובה מספיק, שלא צריך להיות כל יום וכל אחד, אבל אף אחד, לא דאגת שאף אחד יניח תפילין אף פעם. וההערה שלו היא נכונה, כי מידה שהתורה נקנית בהם, זה ממידו על האמת. כשנוגע לחברותה, יש גם תחושה שבין כה הוא יגיד ככה, אני אגיד ככה, אין אמת בדיוק, ובין כה אנחנו לא מבינים מה העומק של דין אין, דין יורד לתוך שתי חברו, ובין כה לא בדיוק מסתדר עם מה שאני חושב, אז לא, נתווכח טיפה, אבל אחרי זה זהו, מרפים. מה, אני אלחם על האמת שלי? הרי בין כה, זה הכל נזיל. אדם כזה הוא חברותה הכי גרועה, כי על כל דבר הוא יגיד בסדר, והוא לא צריך להתווכח ולעמוד על האמת ולהגיע לחקר האמת בגבולות מסוימים, כי יש ממשיכים מעלה, הורים צריך עיון, זהו, אין לי בסדר גמור. אבל אם זה ההפך שאין אמת, תגיד ככה, רבי יהודה אומר ככה, פשוט אומר ככה, אני חושב אחרת, אבל מה, אף אחד לא שאל אותי, הלאה, זהו, בסדר נגמר. זה לא לימוד, לימוד זה מעמידו על האמת, שאדם יורד לחקר האמת, להבין דין ננה, להבין, ואת האמת שאני לא פרזית, להבין דין יורד, שהאמת אני, הנכס שלי נהיה יותר משובח, אני חייב לשלם על הדבר הזה, להבין לעומק דיני מיגו, להבין לעומק את כל סדרי הדין, במקצוע הגדול בתורה, שזה דיני ממונות, וזה התפקיד, שאדם שרוצה לקנות תורה, זה מעמידו על האמת. שקר זה דברים שבסוף הם מתגלים. זה כיסוי טוב. אבל שקר אין לו רגליים. זה מה שכתוב שמקרבין מילי. שין, קוף, רש, אותיות קרובות ובקלות אפשר להרחיק. אפשר, זה נגיש כזה, אבל אפשר להפיל את זה, וזה ייפול. לעומת אמת, שזה מרחקין, מרחקין, מרחקין הכוונה, א', מ', ת', שזה משהו רחב, זה בסיס, שאולי בהתחלה לא רואים את זה ביחד, זה משהו נעלם, זה אמת פנימית, לצאת מההגדרה השטחית, שאמת בשקר, להיכנס לדברים עמוקים, להבין שדברים קיימים, לא מה שפוליטיקלי קורקט, זה אמת, לא מה שנשמע, לא מה שכולם אומרים, זה אמת, זה, אנחנו כופרים באמיתיות ובמוסכמות ובשיגעון שיש הרבה אמיתיות, יש לנו אמת, משהו ודרך ארוכה, עמוקה, שצריך לעבוד על זה. וזה מה שהמקור שמצולם פה, שרבי שמואל אומר, הלומד על מנת ללמד, מספיקים בידו ללמוד וללמד.
זה רמה נמוכה. שאדם אומר, זהו, זה החומר, אני לומד את זה, אני מקבל, קנוע, והלאה, אני אעביר את זה הלאה גם, אני גם אלמד את זה. זה מורה גרוע ורמה נמוכה. הלומד על מנת לעשות, מספיקים בידו ללמוד ולעשות. אומר רבינו יונה, הלומד על מנת ללמד, זה לא מדבר על אדם שלומד על מנת ללמד, אבל הוא לא מאמין בזה, והוא בעצמו בחיים הפרטיים יעשה משהו אחר, חלילה. זה לא מספיקים בידו, לא ללמוד, לא ללמד, לא לעשות, זה כופר, רשע. מדובר על מנת לעשות איסור ביותר כמשמעו. לא שיתרח ויעיין. הוא שונא עיון כי אין לו כוח להעמיק. הוא לא, הוא מתכוון ללמוד הלכות פסוקות, ואולי ימצא איסור בדברים מותרים. לוקח את דברים כפשוטן. מבני כך אין מספיקים ידוע לכפי מחשבתו ללמוד ולמד. אבל הלומד על מנת לעשות, זה משהו אחר לגמרי. הלומד על מנת לעשות, זה לתרוח כמה שנים, ימים, להשיג דבר קטן. הוא מתאבד על עצמו, הוא חייב להבין לעומק, והוא שובר את הראש ולנהוג עצמו על פי האמת, והוא לא מחפף. אז זה אדם שלומד, כל עיקר אין מחשבתו אלא מעשה להיות אמיתי. זה לומד על מנת לעשות, הוא רוצה שהתורה תהיה תורה שלו, תורה שמעצימה ומאתגר ומדרבן אותו לעשייה גדולה. זה לא לומד על מנת ללמד שיעביר את הלאה, ואין לו חיבור אמיתי, אמיתי הכוונה פנימי, שהוא מחפש את הפנים של התורה. זה מושג עמוק של אמת, זה לומד על מנת לעשות. והתנאי לדבר הזה זה שיהיה עקבי, מבית ומחוץ תצפנו. אמר רבא, כל תמיד חכם שאין תוכו כברו, הוא לא תמיד חכם. אם הוא מלא סתירות, ואם הוא אחד בפה ואחד בלב, ואם אין תוכו כברו, ואם הוא חי חיים כפולים וחיים מלא סתירות, אז זה עבודה זרה, זה עולם של שקר, זה מחליף את דיבורו, כאילו עובד עבודה זרה. ונסיים בשני דברים ממש קצרים, להבין כמה האמת היא נהדרת, וכמה זה קשה לעמוד להיות אדם אמיתי. להיות אדם אמיתי זה דורש המון יגיעה. איך כתוב פה רבנו יונה? להיות יגע עד שעומד האמת היא תעיף עיניך בו ועינינו. חז"ל אמרו על שוחד, שאדם שעשו לו טובה קטנה, פשוט הוא נגיד אריס, שהוא בנקו מביא לך את הצ'ק החודשי שלך, הוא אמור להביא לך את הצ'ק של המשכורת, הוא לא עושה לך טובה, הוא בנקו, אבל הוא בא לדין תורה עם הצ'ק ביד ונותן לך את זה, למרות שזה לא טובה. הוא אומר, בנקו, אני במקום להגיע מחר, אני מביא לך את הצ'ק של המשכורת, זה טובה, ממש קטן מאוד, הוא לא... בן כהן עושה את זה, או שיש לך משהו על החליפה, והוא עושה לך ככה, פליק קטן, ככה. זהו, פסילנו לך לדינה. אז אבא שלי הביא מהגמרה הזאת, שרואים מה זה מעשה קטן. אתה רואה מה זה מעשה קטן? אתה עושה משהו טוב, טובה קטנה, לחבר שלך? תראה כמה השפעה יש. מכאן למדנו, צריך לעשות מעשים קטנים. אבל עומק העניין הוא שחז"ל אמרו, אתה רוצה לדון באמת? אתה לא יכול, כי סטייה קטנה, פשוט משהו קטן, גורם לך שאתה לא, אתה לא יכול להיות אמיתי. אדם אמיתי זה בלי נגיעות. אדם אמיתי זה כשהוא יגע, וזה חברות הטובה, שהוא מחפש אמת, מחפש עומק, וזה אדם למדן רציני, שמחפש להפנים ולהעמידו על האמת, ולא האמת, והבנה
חדשה לגמרי מה זה אמת, לצאת מהשטחיות שדיבר אמת, והוא שקרן, זה לא קשור, זה רדוד. אדם שמשקר, שואלים אותו כמה הוא מרוויח בחודש, והוא משקר, זה לא שקר, זה לא קשור. זה צניעות, ענווה, לא רוצה לגלות לך, זה לא קשור. אמת, זה משהו הרבה יותר עמוק, משהו עם קיום, משהו שהרבה פחות נגיש, ולצלול האמת תוך כדי לימוד תורה, זה מה שחזל אמרו, אמת מארץ תצמח, שהאמת אמרה, אל תברא, אסור לברוא את האדם, הוא כולו שקרים, כולו תככים, והקדוש ברוך הוא השליך אמת ארצה, ואמר אמת מארץ תצמח, שהאדם עם תורה יכול להגיע לאמת גדולה, ולחיים של אמת, חיים אמיתיים, חיים עם משמעות, חיים שהם כל הזמן בחתירה לחפש עומק ומשמעות וקשר אמיתי לבסיס של הכל, שזה אלוקים. וככל שנתחבר לתורה גדולה ולאמת גדולה, ולהיות אנשים אנשי אמת, ולצאת סטיגמה הזאת שבין יש תחמן, שאדם שהוא תחכים, שהם יראו, לא, יש פה משהו גדול, יש פה משהו שעמוק, יש פה איש אלוקי, מה שקשור לדברים גדולים, וזה התדמית האמיתית של יעקב איש תם, איש האמת, יושב אוהלים, עזרת השם.